בזמן שהישראלים התרגלו לייבא מוצרים מטורקיה, רודן מאיסטנבול שוב יוצא בצעדים נגד ישראל, הפעם כלכליים עד להכרזת הפסקת אש בעזה. Bu durum karşısında biz de İsrail'e yönelik bir dizi yeni tedbir almayı kararlaştırdık. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanan bu tedbirler gecikmeksizin adım adım hayata geçirilecektir. הטורקים תחת ארדואן הודיעו כי הם אוסרים ייצוא לישראל, בינתיים מדובר רק במוצרי הבנייה והתשתיות, ברזל, מכונות לבנייה, מוצרי איתום, פלדה, ריחים, שיש ועוד, בענף שממילא נמצא במשבר. המדינה שלנו היא אלופה בלהשקיע רק במקום אחד, ושיש אסון אנחנו נותרים לבד. 70% מהברזל מגיע מטורקיה, 15% מהמלט מגיע מטורקיה, קרמיקה, ומוצרים נלווים שאנחנו מייבאים משם כנראה לא יגיעו, מה שיגרום כמובן לעלייה דרמטית במחירי הביצוע ואיתם עלייה במחירי הדיור. שר החוץ ניסה להשיב מאבק ואמר כי ישראל תכין רשימה מורחבת של מוצרים שטורקיה לא תוכל לייצא לישראל. ההודעה הזאת נוחתת על לשכת המסחר הישראלי דווקא ביום הבחירות ללשכה, והשאלה שמטרידה היא מי מהמדינות תיפגע במלחמת הסחר הזאת. הם כרגע מגבילים ואנחנו נותנים את הקונטרה לא לקנות מהם, וזה הדדי, זה יפגע בהם יותר מה שיפגע בנו. אני עושה עסקים עם טורקיה, אני חושש שתהיה מצב פה בכלל בארץ אנטי-טורקיה. הוא צריך להפגין את שרירים לטובת חמאס, שהוא דואג להם והוא אנטי, אבל הוא בתוכו יודע שזה שאלה של זמן. זה לא מזעזע את הציבור פה. אני חושב שממשלת טורקיה עושה שגיאה חמורה לרעתה של טורקיה. הם פוגעים ביצואנים שלהם, הם פוגעים במגזר העסקי שלהם. מוצרי הבנייה, המתכות והתעשייה הם 43% מתמהיל יבוא הסחורות מטורקיה לישראל שהוגבלו על ידי הממשל. השאר הן תוצרת חקלאית, מוצרי תחבורה ומוצרים נוספים, והחשש שההגבלות יתרחבו אליהן. לכל דבר יש תחליף. השאלה כמה זמן ייקח לו להגיע לכאן ומאיפה, וכמה הוא יעלה לנו. היום טורקיה היא שותפת סחר מאוד משמעותית שלנו, כיוון שהיא באמת נותנת לנו את הפתרונות הטובים ביותר, האיכותיים ביותר, במסגרת של מחיר שמתאים לכיס הישראלי. להחליף עכשיו ספק מעכשיו לעכשיו, זה גם תהליך שלוקח זמן, זה לא משהו שקורה מהיום למחר. מתחילת המלחמה, דעת הקהל של הציבור הישראלי היא לא לצרוך מוצרים מטורקיה, היבוא משם אולי ירד, אבל ישראל עדיין תלויה בה בהתחשב בפער המחירים שמציעה המדינה, ביוקר המחיה שחוגג בישראל. אז קנינו בזול, קנינו מהאויב, סגרנו לאט לאט תעשיות ישראליות, ועכשיו שהוא מטיל עלינו אמברגו, אנחנו פתאום אומרים, אני מצפה משר האוצר וראש הממשלה שיחיזו מחר על תוכנית לידוד התעשייה, ואנחנו נקים קווי ייצור, וכל מה שלא יגיע מטורקיה נייצר לבד, ונראה לארדואן שאנחנו לא נפריח את הכלכלה שלו, נפריח את שלנו. בכירי המשק למודי ניסיון מההיסטוריה עם ההנהגה הטורקית וכבר זוכרים התבטאויות דומות שנותרו בגדר מילים, אך אם ישראל לא תדאג לתמיכה בייצור הישראלי ותגדיל את המסחר עם מדינות אחרות, הציבור הישראלי שוב ייפגע בכיס.